פתיחת תיקיות ותיוק. על מנת לפתוח תיקייה בשולחן העבודה או בכל תיקייה אחרת, נקליק קליק ימין במקום ריק כמובן, חדש ותיקייה. התיקייה מיד תתקבל מסומן, כשהשם שלה מסומן בצבע כחול, עליו מיד נוכל להקליד שם, לדוגמה בית צבי. התיקייה שלי כרגע, אם אני אפתח אותה בשני קליקים, היא ריקה. אין בה כלום, this folder is empty. כשאני נכנסת לאינטרנט, לגוגל, תמונות, לדוגמה, אני אחפש תמונות נוף. נוף. אני אלך לתמונות. אני אבחר את תמונת נוף היפה הזו. רק לשם ההדגמה, אנחנו לא מורידים שום דבר מגוגל. נקליק על התמונה עצמה. קליק ימין, שמור תמונה בשם. עכשיו אנחנו צריכים להחליט איפה אנחנו רוצים לשמור את התמונה שלנו. כאן יש לנו את רשימת כל התיקיות שלנו. אנחנו נבחר בדסקטופ, בשולחן העבודה. ובשולחן העבודה אני אחפש לפי א'-ב' תיקייה שנקראת בית צבי. שני קליקים אני אכנס לתוכה. אתם זוכרים, התיקייה הזו היא ריקה. אני אוכל לשנות את השם של הקובץ, לדוגמה תמונת נוף יפה, וללחוץ על שמור. ברגע שאני אסגור את גוגל ואני אכנס שוב לתיקיית בית צבי, אני אראה שהיא נמצאת כאן אצלי. אני אסגור את התיקייה, במידה ואני ארצה לשלוח את התמונה שלי במייל, אני אכתוב הודעה, אבחר למי אני שולחת, אקליק נושא, אכתוב כמה מילים, וצרף קובץ. הקובץ שאני רוצה לצרף הוא את תמונת הנוף. היא נמצאת בתוך שולחן העבודה, בתוך תיקייה שנקראת בית צבי. אני אעמוד על תמונת הנוף, אני יכולה להקליק פעמיים או פעם אחת ואופן, והתמונה תצטרף להודעה, למייל שאני שולחת. כל מה שנשאר לי עכשיו זה ללחוץ על כפתור שלח. אני יכולה לראות שהוא כותב לי שההודעה תכף נשלחת, הוא מעלה קבצים, הוא שולח, ההודעה נשלחה. מקווה שהיה ברור.